לאורי קדוש. כן, יש לנו רואה חשוב. 11. 11 זה כיתה ה'? כן. ה'. מתי התחפשת למה? מגיש חדשות 14. הופה. מישהו ספציפי? וואלה, לקחתי את הלל ביטון רוזן. תראה את הלל ביטון רוזן. הלל, איפה הלל שלנו? אוי, הלל. הלל. תסובב את המיקרופון של קירות. נראה את הלוגו. מאיפה הגנת את הלוגו הזה? וואלה, זה אבא עשה. זה רמה גבוהה, תשמע, זה מרשים. קנינו הכל מאלי אקספרס וצבא. זה ערוץ מאלי אקספרס. יש אלי אקספרס בערוץ 14 באלי אקספרס? יפה. לא, הוא ישר רגע, תראה שורות כשנראה את פאר היצירה. לא, אבל תראה בדיוק שאתם כתבתם פה 14, עבודת יד, צברתם את המיקרו. שמע, הוא בחר את הלל ביטון רוזן ולא את שי גולדן, אני הייתי חושבת לעצמי מחשבות. מפרגן להלל. תגיד, אבל למה כתבת לערוץ 14? מה הניע אותך לזה? וואלה, זה מהערוץ שהכי נצפה אצלנו בבית. יפה. כל המשפחה רואים אתכם, זה כאילו נותן השראה כזאת היו חבר'ה בכיתה שקראו לך שותף לערוץ הסתה, אתה פוגע בדמוקרטיה, לא. לסגור אותך, לא, אולי אמרו לך? לא. לא אמרו לך. היו עוד ילדים שהיו שדרנים או שאתה? לא. האמת שכל המורים עפו עליי ואמרו, מורים! כל רגע אתה לומד, שייתן קרדיט רגע, מאיפה אתה בארץ? מגבעת זאב. גבעת זאב, ואיזה בית ספר זה? אני לומד ברמות בירושלים. וואלה. מופת רבות אלון. כל המורים שם באמת קפצו עליי, כל מקום שאני הלכתי, באו וצילמו אותי. זהו. אתה צופה גם בערוץ 14? מה התוכנית שלך המועדפת? וואלה. וואלה. הכי מצחיק הפטריוטים. פטריוטים זה חצי תוכנית סאטירה, חצי... תוכנית בידור. מה שנקרא עין בוכה ועין צוחקת. יש לי הרגשה שהוא בונה על המקצוע הזה. הוא התחפש למשהו שזה החלום שלו, זה נכון? כן, מכוון לשם צוף. הופה. הוא משדר את זה, הוא משדר את זה שהוא אוהב את זה, גם הוא נראה לי... אז אולי תשדר לנו רגע. תעשה לנו איזה שידור כזה. מה היה? כקצר. תן כתבה על פורים. תדווח על מה שקורה פורים בערוץ 14. רגע, זה לא בכולם. רגע, נסגור, שנייה, יקירי, נסגור עליך. אתה רואה את מצלמת 3 שמה? כן. נכון, הוא 3 לספי, נכון? אז חכה שנייה, מצלמה תסגור עליך, תכף תראה, ועכשיו תסתכל אליה, ככה מדברים למצלמה. בבקשה, יקירי. שלום לכולם, אתם הגעתם לחדשות 14, ואנחנו כאן היום נמצאים באולפן שלנו, ביחד עם שי גולדשטיין. תראיין את אהוד ברק, שהגיע לערוץ 14. אני אהוד ברק. תראה, הוא מראיין את אהוד ברק. מה יש לך לספר לנו על המצב? אני רוצה לומר שהמצב במדינת ישראל טוב, בערוץ 14 הכי טוב, הכל, כל מה שאומרים שערוץ 14 הוא ערוץ, אני לא רוצה להגיד, זה ערוץ שאני לא מוריד את העיניים ממנו, אני חולה על ערוץ 14 ואני כל יום מסתכל מה אתה רוצה להגיש עוד. זהו. יפה, לדעתי זאת לא תחפוש את זה כבר אמיתי, לדעתי. כל הכבוד. איזה מראיין טוב. כן, עשתה את זה במקצועיות. הדבר הבא שאתם עומדים לצפות, איפה רות? רגע, האמת הגיעה. איפה רות? כן.